כן, בוקר טוב גם לך, חבר הכנסת יואב קיש, מה נשמע? שלום, בוקר טוב שרון, בסדר גמור. היית אתמול חלק מהסיפור הזה של העוקץ. זה היה עוקץ או במקרה פתאום טופורובסקי כינס את עצמו כשאתם ישבתם אצל סילמן? מה קרה? אני חושב שזה היה, אתה רוצה לקרוא לזה עוקץ? עוקץ, זה היה תרגיל מכופן. אני ויריב לוין חילקנו בינינו, אני הלכתי לשבת איתם על דיוני הסכמות ויריב נשאר בוועדה. באיזשהו שלב הם ביקשו שאני אקרא ליריב, שיריב יצטרף אלינו כדי שנוכל כביכול להגיע להסכמות. באיזה שעה זה קרה? כל הסיפור הזה זה בין 8-9 בערב. אוקיי. אני לא זוכר. אוקיי. אז אתה ויריב לוין הולכים לסילמן ללשכה שלה, לדבר על איך מצליחים בכל זאת בימים שנותרו עד סוף הפגרה להביא לחוקים בהסכמה? זה בעיקר לקבוע סדר יום כדי ש... למה שנקרא, לייצר באמת איזשהו ודאות לשני הצדדים, גם לאופוזיציה קואליציה, איפה עולים חוקים, מתי הם בהסכמה, מתי לא, ולייצר באמת יכולת יותר אפקטיביות. שמה מעניין אותם בעיקר, האזרחות והגבלת הכהונה שהם לא מצליחים להעביר, נכון? הם לא מצליחים להעביר את הגבלת הכהונה, זה היה ברור די הבוקר. היה להם רצון להעביר את חוק הגיור, שאנחנו רצינו לדחות אותו בעיקר גם בגלל ה... זה שהוא מייצר פה אירוע שאתה יודע, זה אירוע שאי אפשר לחזור ממנו לאחור, אז... והם תקועים עם כל החוקים האלה בגלל מה שקרה בקואליציה? טוב, תכף נחזור לזה, ואז מה קורה במקביל? ואז שאנחנו בשלב הדיונים, אנחנו... עכשיו, כל האירוע הזה, מכיוון שהם תקועים, הם מנסים להעביר סעיף 98, שמהבוקר יש דיונים בוועדת כנסת על הדבר הזה, עם ריבים וייעוץ משפטי, והכל נדחה ונדחה, והמליאה בהפסקה בכלל, כדי שאנחנו נגיע להסכמות שברור לכולם שהולכים לאירוע של איזשהו פשרה בהסכמות. רגע, בוועדת הכנסת לא מסתדרים, יש דיון שיש לי קטעים ממנו שהלך שדר הערב, זה מדהים איך בועז טופורובסקי שם סותם פיות, והיועצת המשפטית מהירה לו ואומרת לו, תן לקרי להשלים משפט, תן לו לגמור לדבר, 3 דקות, יש לו יותר, והוא אומר, אני לא נותן, היועצת המשפטית, הוא מתעלם ממנה במופגן, סותם לקרי את הפה, מוציא אותו החוצה לפי, אני זוכר נכון את הסרטון, ופשוט ממשיך את הדיון שם, כאילו הוא מתעלם מה... זה ככה הם מנהלים את הכנסת, צריך להבין את זה. ככה מתנהלת הכנסת. דרך אגב, יש אפשר לומר, לא כל אחד מתנהל באותה בוטות ורמיסת כוח ודמוקרטיה. עכשיו מסמסים לי שגם אותך הוציאו בדיון הזה. גם אותי, באותו נקודת זמן אני אמרתי שאני, הוא חייב לתת לקרי להשלים את דבריו, זה 9 חוקים שונים, הם רצו להפעיל עליהם סעיף 98, שהוא סעיף, תבין רגע את החשיבות שלו, הוא סעיף שנועד לחוקים דחופים וקריטיים, ומשתמשים בו בתקציב, בחוקי קורונה שהיו דחופים, הם לקחו וניסו להשתמש בו לטובת מה שנקרא ניקוי שולחן, שזה לא המטרה של הסעיף הזה. הדיונים צריכים להיות... כדי לסיים את הדיונים מהר ולהגיע להצבעות? זה הסיפור? זה הסיפור, לחתוך חוקים שהיו תקועים אצלהם כל המושב. הרי תראה את האבסורד, 3 שבועות הם לא חוקקו בכנסת בגלל בעיות פוליטיות. פטרו קצת את הבעיה שלהם, גם זה עוד על קרי תרנגולת, אז הם לוקחים ומשתמשים בסעיף שלא זו מטרתו בשביל לרמוס את הדמוקרטיה והחקיקה במדינת ישראל. עכשיו, שגם פה הם לא מצליחים, אז הם הולכים איתנו למסע ומתן על הסכמות, שזה סופר לגיטימי לנסות להסתדר, קוראים ליריב לוין שיבוא, ובזמן שהוא בא, משתמשים במירב בנרי בהתחלה שכאילו תגמור את הדיון, ואז אומרים לה, בואי תעשי הצבעות, היא אומרת, אני לא עושה הצבעות, זה לא זה. היא הולכת, בוא, אז אחרי שיוצא מ5 דקות הפסקה, עושה הצבעות לבד, שאף אחד כאילו דובך, לא דובך. אנחנו יושבים בחדר עם סילמן, אנחנו לא מבינים בכלל שכל האירוע הזה עוד מתחל... עכשיו, בועז תבין את העניין. הם היו בחדר איתנו ובועז יצא. ונשאר ניר אורבך, עידית סילמן. בועז פשוט יוצא מהחדר. בועז יוצא מהחדר, הולך לשבת עם מירב בן ארי בוועדה. כל האירוע הזה מתנהל בלי שאנחנו מודעים אליו. וכשאנחנו יוצאים מהוועדה, ואני מבין שהתנהל דיון עם מירב, אני מתקשר למירב בנאי, אני אומר לה, מירב, איך הצבעת? אנחנו בדיון, איך את עושה את זה? אומרת לי, מה פתאום? אני לא הצבעתי. וזה מה שראית אחרי זה, שהיא לא הצביעה והלכה, זה את האירוע שבו אז לקח, ואני אומר לך, אני שמעתי את היועצת המשפטית, אומרת, שמירב נמצאת, אבל אתה לא יכול להצביע, הם פה, אי אפשר, זה לא... אז הוא אומר, נצא להפסקה 5 דקות, הם חוזרים, מצביעים, אני חושב שהיה פה אירוע... לא סימסו לכם, לא רמזו לכם. שאלת את סילמן, אולי סילמן ידע מזה או ש... אני לא שאלתי, אבל לדעתי זה תרגיל, היה מתוכנן. אני כן חושב, הם כן כנראה שולחים מייל בקבוצה של הזה, יש מייל, יש דיון, את הדברים האלה הם עושים, זאת אומרת,
אבל כשאנחנו יושבים בפגישה של הסכמות, כל האירוע היה אמור להיות לא רלוונטי כרגע, עד שלא נראה אם יש הסכמות או לא. עושים את הפסקה במליאה, תבין, המליאה הייתה אמורה לעבוד, היושב ראש עצר את המליאה ואמר, יש ניסיון להסכמות, אנחנו מחכים לראות מה קורה. זה כבר שעתיים שהעסק מתנהל כך. ובזמן הזה, אני אומר לך, זה תרגיל, רצית לקרוא לזה, לא משנה, זה היה פה... הקיצה, ניצול באמת של גם של הייעוץ המשפטי, גם של... תתקשרו בבקשה רגע לטופורובסקי עוד פעם, תעלו אותו לשידור רגע. תשמיעו לי עוד פעם את הקטע של גאיוס, את הפרייסלס הזה, זה נהדר, איך טופורובסקי דיבר לפני ואחרי. תקשיב רגע לזה, יואב, יש לכם את זה רגע עוד פעם? הרעיון של סעיף 98 הוא רעיון שהשתמשו בו במקרים קיצוניים, אך מי בעד, מי נגד, עבר פה אחד. הוועדה הזאת הפכה להיות חותמת גומי. מי בעד, מי נגד, עבר פה אחד. עוד כמה זמן מישהו אחד יחליט מה יהיה, וכולנו כאן נצטרך לבוא ולאשר את מה שהוא מחליט. מי בעד, מי נגד, עבר פה אחד. לכן אני מבקש. כן, טוב, בקיצור, הבנתם? זה בועז לפני ובועז אחרי. לפי דעתי הוא מרוויח בכבוד גם את הפינה הכי מביך הערב בחמש. אני חושב שאני אלך על זה. עכשיו אנחנו, אני חייב רק לומר עוד דבר, שזה כדי לזה. אפשר כבר להוציא את החומרים במערכת, כולל רגע, שנייה, רגע, תן לי רגע בבקשה להכין את הפינה הקטנה הזאת. אני צריך את דנה, את שומעת? את הקטע של טופורובסקי עם רחלין בערוץ אחד בקשר ללפיד, ששאלו אותו שם על הבחירות. את הקטע הזה של גאיוס ואת הקטע מהדיון עם קיש וקרי, ונחשוב על עוד קטע אחד. וטופורובסקי, בבקשה לא לעשות שום דבר בעשר דקות לחמש, להתיישב מול הטלוויזיה ולראות את הפינה. כן. אז אני אגיד לך שני דברים. אחד, במסגרת ההסכמות, הדבר הראשון שהתעקשנו עליו, אמרנו, אין דבר כזה שההחלטה של טופורובסקי נשארת. זאת אומרת, הם פתחו את הרוויזיה, כמו שאתה יודע, יש רוויזיה, הצביעו בעד, כולל דרך אגב גם טופורובסקי, ולמעשה ההחלטה הזו שראיתם בוטלה, כי אחרת לא היינו הולכים איתם להסכמות. זה אחד. שתיים, אני אומר לך שבועז טופורובסקי, דיברנו איתו, אמרנו לו, אני מדבר אחרי כל האירוע, שיש דברים שבכנסת לא עושים. נו. ההתרשמות שלי שהוא הבין שהוא עשה טעות, אבל כן? אתה צריך, כן, זה אתה צריך לדבר מה, איתו. מה, איך הוא הסביר? הוא לא עונה לנו מה... הוא לא הסביר, הוא לא הסביר... נתקשר אליו גם מהנייד, אולי בועז תענה לי רגע, נו, בשידור. אני אומר עוד פעם, הוא לא נתן הסבר. אנשים עושים טעויות, אני חושב שהוא הבין שהוא עשה טעות, אני חושב שהיה חשוב שאם הוא היה עונה ואומר שהוא עשה טעות והוא מתנצל על זה, ואני אומר לך שגם בקואליציה כולם הבינו את זה, ולא סתם ביטלו את כל ההצבעות ברוויזיה, מה שנקרא הצבעה חוזרת, שבה הצבענו על ביטול כל ההחלטות האלה. לא עונה, הוא לא רוצה להתראיין אצלי בזמן האחרון. מאז היה לנו רעיון אחד ש... אז תמשיך לעשות עליו פינות בעשרה. אבל היה בכבוד, באמת, אתה יודע, אני מרעיין אותם עם כל הכבוד, אני נותן את הזמן לאופוזיציה וקואליציה, אני לא עושה איפה ואיפה. אני חייב לומר לך דבר אחד. נו. האבסורד הוא שכביכול השמאל בא עם נאורות הדמוקרטיה. ההפך הגמור. הדורסנות הכי גדולה משם, אנחנו רואים את זה עם גנץ, עם גנץ, עם הפתרון של ברדוגו, שזה פגיעה בחופש הביטוי והתנהלות אנטי-דמוקרטית. אנחנו רואים את זה עם לפיד, שפשוט, אני אומר עכשיו מעל, האיש הכי מסוכן ומושחת במדינת ישראל היום זה לפיד, שמוכן למכור את הכל בשביל שהכהונה שלו תהיה, כולל ביטחון מדינת ישראל, אם הוא מוכן למנות את זועבי. לשטין, לקונסולית בסין, בשביל לפתור בעיות קואליציוניות, ועושה את זה שכל עם ישראל רואה ושומע, אני מאוד מודאג מה הוא עושה מאחורה בלי שאנחנו יודעים. לא רק זה, תראה אתמול, אני מדבר על זה בפעם החמישית, את הפגישה שלו עם בלינקן, אני אשלח את התמונות, אני לא יודע אם ראית, את החיוכים ואת החיבוקים, כשתופרים אותנו בווינה, הרוסים והאמריקנים, הדבר היחיד בעולם שמשתפים איתו פעולה עכשיו, זה איך לפנק את האיראנים בהסכם חלומי, אתה מבין? והוא הולך להתחבק שם ולחייך, אתה מבין? זה פרודיה על שר חוץ, באמת. אתה יודע, זה שחרור... אין לי שום דבר אישי אגב איתו, יש לי דבר אחד שהיה פעם שהוא התראיין ב... לא משנה, עזוב, דיברנו על זה, הוא התנצל, חייכנו, גמרנו וזה. לא שהוא בא להתראיין, כבר שנים, כמה פעמים אמרתי לו, הוא לא בא להתראיין, אני לא יודע מה, זה גם שיקולים שלו בסדר, ואין לי שום זה, אבל כמה אפשר... לצערי, מדינת ישראל משלמת היום מחיר של בכי לדורות, של כישלון עצום
בכל מה שקשור עם האיראנים, ואת זה, ואתה יודע, את הכל נוכל לתקן שנחזור לשלטון בעזרת השם. יש לך הסבר... את הדבר הזה יהיה מאוד קשה. מאוד קשה. אתה, מי שלא זוכר את הטייס חיל אוויר, יש לך הסבר ל... איך נגיד, לביצועים המאוד, כך זה נראה לפחות מהצד, כן? הבינוניים של חיל האוויר הרוסי, למרות היתרון המאוד משמעותי שלו מבחינת כלים, מבחינת כוח אדם, אתה יודע, זה חיל אוויר ענק מול חיל אוויר קטנצ'יק. תראה, זה לא שהחיל האוויר האוקראיני שולט בשמיים. בגדול, הם, לא, הם די שיתקו אותו בשיתוק השדות של האוקראינים, אבל מצד שני, הם לא מצליחים להיות אפקטיביים בלחימה עצמה, הם לא התאמנו לדברים האלה, והם לא התאמנו לשימוש ב... כוחות המסיבים הגדולים עם כוחות הקרקע, ולכן אתה רואה אותם הרבה על טילים, על אש חזקה מהקרקע, ופחות בקטע האווירי. אני חושב שחיל האוויר הרוסי הוא באמת ברמה מספרית זה עצום, אבל בסופו של דבר ביכולת טקטית, ניהול קרב, שיתוף פעולה עם כוחות היבשה, ותפיצה מערכתית הם עוד, הם הרבה פחות טובים מהמערב בעניין. זה בעיקר אימונים או בעיקר הפערים הטכנולוגיים אם קיימים בכלל או מה? גם וגם, וגם האימונים שהם באמת לא מתאמנים במתאמים האלה ובטכנולוגיה, תראה יש להם פלטפורמות מצוינות, מרמת התמרון, מנועים ודברים כאלה, המטוסים שלהם מצוינים, איפה שהם לוקים בחסר בצורה משמעותית זה במערכות הנלוות, מערכות השליטה, בזיהוי המתורף, ביכולת להפעיל את האופרציה. בסוף, להביא מטוס מול מטוס, הם יכולים להגיע ליתרון טוב, אבל להפעיל את העשרות ומאות מטוסים באוויר בזמן, עם משימות, עם חלוקה, עם מטאות, זה אירוע הרבה יותר מורכב, הם הרבה פחות טובים בעניין הזה מהמערב. טוב, לא מדגדג לך באצבעות שאתה רואה את טור השריון הזה שם יושב כמו מטרה נייחת שרק מחכה לאיזה כמה מטוסים שיעשו מעליה איזה יף? אתה יודע, השיטה זה לדפוק את הראשון, לדפוק את האחרון ועכשיו להתחיל לעבוד על האמצע, זה השיטה. חבר'ה.